שלום. אתה מוכן לומר לנו את שמך בבקשה? אהרון שמואל וינגר. באיזו שנה נולדת? 922. באיזה מקום? בסלובקיה, בפרסבורג. בעיר פרסבורג? בעיר פרסבורג, כן. מה השמות של ההורים שלך? אבא שלי משה יצחק, השם ימקום דמו. אמא שלי פרידה. פרידה בגרמנית איך קראו לה? פייגלה בעברית. והיו לך גם אחים ואחיות? כן. יש לי אחות שנמצאת פה בבני ברק, ואח שנהרג, ואני מוכן לספר אחר כך באיזה צורה, לא בתנור. מה היה שמו? שמעון, השם ימקום דמו. והיה לי עוד אח, שלמה מאיר, שהוא נפטר עוד בגיל 7 בשנת הבר מצווה שלי. ועוד בפרסבורג. זהו. במה התעסק האבא? אבא שלי היה לו חנות צ'וקולד, סוכריות, ברחוב היהודים בפרסבורג. וזה היה עסק עצמאי? עסק עצמאי. והאמא? אמא הייתה עקרת בית, היא עזרה, כשאבא הלך להתפלל, אז אמא באה לחנות ועזרה. ואיפה אתה למדת כשהיית ילד? הלו, בפרסבורג לא חסרו בתי ספר, למדתי בית ספר אורתודוקסי עד כיתה 5, ומ-5 ומעלה למדתי, קראו את זה בירגרשולה, בית ספר עממי כזה, כי אנחנו למדנו כבר מכיתה 6, למדתי ביסודי התורה כל היום, ובערב למדנו בבית ספר הזה, ככה שם גמרתי, קיבלתי תעודות, ומשך כל היום למדנו תורה, ביסודי התורה, ומשעה 5 אחרי הצהריים עד 7 למדנו את הלימודים הפרופניים. עד איזה גיל למדת בתלמוד תורה? עד גיל 14 בתלמוד תורה, אחר כך בעצם עד 15 עליתי לישיבה קטנה, הייתה ישיבה קטנה בפרסבורג. אתה יכול לספר לנו שמות של מלמדים שלימדו אותך? זה מעניין, כי הרבי שלנו בישיבה הקטנה היה רבי בורך לויבל. הוא נלקח מעיר עתיקה בירושלים, לקחו אותו. הוא היה היחידי בפרסבורג שהלך עם גרביים לבנות, עם הלבוש החסידי הזה, והוא לימד אותנו. זה כבר היה בישיבה קטנה. איפה הייתה ישיבה קטנה? לא, אני אומרת, אם זה כבר היה בישיבה קטנה. זה היה בישיבה קטנה, כן. ומלמדים שלימדו אותך בחיידר, יש שמות שאתה זוכר במיוחד? רבי לינדנפלד ורבי גולדשטיין ורבי פטייני. אלה 3, אני קפצתי כיתות, היו שם 6 כיתות, אני למדתי ב3 כיתות. והחברים שלך היו כולם יהודים? בוודאי, מה זה? כולם חרדים של... והסביבה שגרתם בה? סביבה ברחוב היהודים, והיה רובע כזה שספוק ביהדות, ממש ספוק ביהדות. היה לכם קשר עם השכנים הלא יהודים? לא. בסוף הרחוב שלנו גרו צוענים, אבל עם הגויים לא היה לנו שום קשר. לאבא, השם ימקום דמו, היות שהוא היה לו חנות, אבל היה לו קשר עם סוחרים, עם חנוונים אחרים. היה לו קשר. ואיך התנהלו בדרך כלל הקשרים עם צורה יפה. גילויים של אנטישמיות? לא הרגשנו הרגשנו אנטישמיות, כמובן פרסבורג הייתה מלאה עם אנטישמים, אבל החנוונים האלה שהיינו קשורים איתם הם התנהגו בסדר.
איזה שפה דיברו בבית? בבית דיברנו גרמנית. ובבית הספר, בחדר? בית ספר סלובקית. בחדר גרמנית, יידיש. דיברו יידיש? גם גרמנית? יידיש גרמנית כזאת. לא היידיש של ארץ ישראל, והיה היידיש של יותר קרובה לגרמנית. ורציתי לשאול, בבית שלכם גרו רק בני המשפחה, או שהיו שם דיירים נוספים? בדירה שלנו רק המשפחה. משרתת? עבדה אצלכם? הייתה תקופה שהיינו ילדים קטנים, הייתה משרתת גויה, כמו בכל המשפחות. והיחסים איתה היו תקינים? כן, תקינים, מאוד תקינים. איך נחוגו אצלכם החגים בבית? תספר לי קצת על החגים. קשה להיזכר בזה מבחינה רגשית, אבל החגים היו כאלה. אנחנו השתדלנו פה בארץ לחגוג את החגים בדיוק כמו שהיו אצלנו בחוץ לארץ. הילדים שלנו, הנכדים, יודעים את זה, וברוך השם זה ממשיך. איזה חג היה הכי אהוב עליך? הכי אהוב, כולם, כל החגים היו אהובים. מה אתה זוכר במיוחד? חג שנחרב במיוחד בבית? הפסח התנהל ככה, כמו שאנחנו מכירים את הפסח פה בארץ, בחוגים החרדיים, ככה זה התנהל אצלנו. סוכות הייתה סוכה משותפת בחצר, סוכה גדולה שאכלו שם 10 בעלי בתים של כל הבניין, ובאו גם ממקום אחר. ואת החגים הייתם חוגגים רק המשפחה המצומצמת או קרובים? לרוב רק המשפחה. היינו, אבא השם ינקום דמו דאג שנרגיש את עצמנו בבית, ככה שהחגים, כל זמן שהיינו קטנים, אולי אם היינו זוכים, אז היו מזמינים כבר קרובים אחרים, אבל השואה תפסה אותנו הלא בגיל הזה של לא הנה ולא הנה. איפה גרו הסבא וסבתא, אם הם היו בחיים כשאתה זוכר? סבא וסבתא, הסבתא הייתה גרה אצלנו. בבית? כן. סבא מצד אבא, הוא נפטר כשהייתי בגיל 3. וסבא מצד אמא, הכרתי אותו בדונאס קסטרדה, ועיירה שאחר כך נהפכה להונגריה. דונאס קסטרדה זה מקום יפה כזה. הוא היה במושב סקינים כשאני הכרתי אותו. ודודים? דודים, היו לי דודים בטח. איפה הם גרו? דוד אחד, אח של אבא, היה גר בבאדן בווין, על יד וינה, הוא היה שם מזכיר הקהילה וחזן. ואחים של אמא, אחד היה לו חנות מכולת בפרסבורג, ואחד היה סוכן, אני כבר לא זוכר בדיוק במה הוא, איתו לא היה לנו כל כך קשר, ואשתו הייתה חייטת, והם התפרנסו. ביקרתם אצלם? נהגתם לבקר אצלם? לא הרבה, כי הם לא היו כל כך דתיים. והמשפחה שלכם השתייכה לאיזושהי חסידות או בלי קשר? חוג חתם סופר, כמו שאנחנו מכירים את זה פה. ובאיזה בית כנסת נהגתם להתפלל? אבא, אתם, הבנים? ברחוב שלנו היו הרבה בתי כנסת, אבל אנחנו התפללנו בבית כנסת בריל. כל בית כנסת היה לו שם. ואתה זוכר אולי את השם של הרב של בית הכנסת? לא, כבר לא זוכר. הרב, לא, אולי אני אזכר אחר כך. מי היה הרב שאבא בדרך כלל היה הולך להתייעץ, לשאול? היה רב של בית כנסת, כמו שפה בישראל.
רב של בית כנסת, אם היה משהו, הלכנו לשאול. והיו שם גם שיעורי תורה בבית הכנסת? שיעורים, בטח. אתה גם השתתפת? אני למדתי ביסודי התורה, זה לא היה בשביל שבעלי בתים. מי נתן את השיעורים בדרך כלל? כן, פה אני צריך לתקן את עצמי קצת. כשאחי שלמה מאיר נפטר, הייתי אז בגיל הבר מצווה, אז עברנו להתפלל לבית כנסת יותר קרוב אלינו, וקראו את זה בית כנסת מריד. רב יהודה דונט הוא היה הרב, והוא אחר כך נהיה, כשהרב של פרסבורג ברח בשנת 39 לישראל, אז רב יהודה דונט הוא קיבל את הישיבה, אז למדתי כבר בישיבה, אז הוא קיבל מהרב את כל הישיבה, ובאותו בית כנסת אנחנו התפללנו. אבא שממקום דמו הוא נהיה שם הגבאי, והוא נתן שיעורים לבעלי בתים. אז אבא בעצמו נתן את השיעורים? לא, הרב יהודה דונט. הרב. אבא הוא היה גבאי שם. רציתי לשאול אותך עוד שאלה בקשר לשנים שלמדת בישיבה. כמה שנים דרך אגב הספקת ללמוד? טוב, בישיבה קטנה הייתי, גמרתי בגיל 15, כי בגיל 16 הייתי כבר בישיבה הגדולה. איפה? בפרסבורג. גם. וזכיתי ללמוד שנה וחצי אצל הרבי מפרסבורג, רב עקיבא שרייבר, זיכרונו לברכה, וכשהוא עזב בשנת 39, אז רב יהודה דונט הוא קיבל את התפקיד על עצמו. כמובן זאת הייתה כבר תקופה קשה מאוד, והמשכנו ללמוד אצלו עד שהיינו צריכים לא לברוח, אלא גירשו אותנו מפרסבורג. תכף נגיע לזה. כן. רציתי גם לשאול אותך, איך התנהלו סדרי הלימוד בישיבה בפרסבורג, בהשוואה למשל למה שנהוג היום בישיבות? כמו שנהוג היום. למדו מוסר, למדו הלכות, למדו שיעור פשוט ושיעור עיון. שיעור עיון, סוגיות. והבחורים ישנו בישיבה? לא. בישיבת פרסבורג הייתה באותה תקופה שאני למדתי בה רק מבחורי פרסבורג. כי אי אפשר, התקופה כבר לא הרשתה. אז הבחורים חזרו הביתה כל ערב? כולם חזרו הביתה, אכלו בבית, ובאנו רק לשיעורים. אז זאת אומרת, באמצע היום חזרתם הביתה לאכול? כן. וככה זה נמשך עד איזה גיל הלימודים בישיבה? אז עד ב-39 באיזה גיל הייתי בן 17, כן. וזה נמשך עד שנת 41. שנת 41 יצאה הגזירה לעשות את פרסבורג יודנריין, נקי מיהודים. אז עוד לא דיברו על ההשמדה, וחילקו את החנות שלנו חוסלה בינתיים. ואם את מרשה, אני מוכן לספר על החנות שלנו, אולי לחזור לשנת 39. אני מאוד רוצה. בשנת 39, כשצ'כוסלובקיה חולקה, צ'כיה נכבשה על ידי גרמנים, וסלובקיה, היות שהייתה משתפת איתם פעולה, אז קיבלה את העצמאות, והגרמנים בפרסבורג רצו לדעת, לבחון את הנאמנות של המשטר. אז איך בוחנים? ביקשו 4 שעות חופשי נגד יהודים. וזה נודע לנו אחר כך כמובן. וזה היה ליל שבת לפני ראש השנה. אז בשעה 10 בערך גמרנו את הסעודה, ופתאום שמענו פיצוץ. זה היה פיצוץ פשוט בשביל להבהיל אותנו. זה לא הזיק לאף אחד, כנראה רימון עשן. ואז התחילו והתנפלו על הרובע שלנו,
וזרקו אבנים, וכמובן לא יכולנו להסתכל מהחלון, ולקח משעה 10 עד שעה 2 בלילה, 4 שעות לפי הדיוק של הגרמנים, והספיקו להחריב את הבתי כנסת, להוציא את הספרי תורה לרחוב ולגולל אותם, ולהחריב, לשדוד את החנויות. אז אנחנו היינו בטוחים אז שהחנות שלנו שדודה, חנות סוכריות וצ'וקולדים. בבוקר הסתכלנו, הצצנו החוצה, ראינו את החורבן. ברוך השם על נפשות זה אז לא הלך, ורק נהרגו 3 מהמפגינים שלהם, כי הם הגיעו עד בית הכנסת הרפורמי שהיה בסוף הרחוב, ניאולוגי, והיה בית כנסת יפה. אנחנו לא ביקרנו באותו בית הכנסת, לא נכנסנו שם אף פעם, אבל הם התיישבו על הנברשת, הייתה נברשת ענקית, התיישבו עליה ונפלו ונקרא ונפלו ונהרגו שם 3 יימח שמם. ואז התחילו להשתולל עוד יותר. העיקר בבוקר הסתכלנו, ראינו את הברוך וירדנו להסתכל מה נעשה עם החנות, ואנחנו רואים שהחנות שלנו נשארה לא נגועה כמו אי בים, ולא ידענו מה קרה. כמובן במוצאי שבת אבא לא פתח מפחד, אבל ביום ראשון בבוקר אבא פתח והיה תור, והחנות נתמלה. למה? כי אז האנגלים עשו בלוקדה סביב אירופה, לא נתנו להכניס שום דבר, ואז שוקולד זה היה מצרך חיוני מאוד. כשבן אדם אוכל חתיכה קטנה של שוקולד הוא כבר יכול לחיות כל היום מזה. ואז היה תור, שוקולד, קקאו, קנו, ואבא שבמקום דמו אמר לי, תביא מהבית, היה לנו מחסן גם בבית, לא רחוק מהחנות, ואמרתי לה, אבא, בעיר מוכרים כבר במחיר כפול את הכל. והוא ענה לי, אני לא רוצה להתעשר מאסון של מישהו אחר. טוב, והחנות הייתה מלאה. עוצר אוטו של בית חרושת שטולברק על יד שאנחנו קנינו אצלהם, ויוצא הנהג במדים של FS. FS היה כמו ה-SA בגרמניה, מי שמכיר SA, אותם המדים המאוימים האלה, עם צלב קרס על יד ואקדח גדול, ונכנס, אומר הייל היטלר, וניגש אל אבא, ואני אז לא ידעתי מה לעשות. להכות, היה לי עוד כוח אז להכות, יש לו נשק, ואחר כך והתנקים. בכל אופן, בקיצור, הוא אמר, ניגש לאבא ואמר לו, הר זינגר, אסור היה להגיד ליהודי הר, והוא אמר לו, הר זינגר, Sie sind ein anständiger Jude. אדון זינגר, אתה יהודי ישר, אני באתי לשמור על החנות שלך. ואמר עוד פעם הייל היטלר, והלך. ואבא אמר לקונים, כן, בטח, אני תמיד עזרתי לו להוריד את הארגזים מהאגף שלו, נתתי לו כוס מים, וחתמתי לו על תעודת משלוח, לא לעכב אותו. אז הוא הבין שהוא צריך לשלם לי את זה. ואני בעוני אמרתי משהו אחרת. אבא שלי היה יהודי ישר, באמת יהודי ישר. אולי אסור לספר את זה, אבל היו חנוונים על המאזניים, הלוא לא היה לנו מאזניים אלקטרוניות, רק מאזניים האלה, האלטה זאכן, כמו שקוראים את זה היום, וכולם שמו כוכבים בצלחות, ומתחת לכוכב, איפה שהסחורה, שם שמו קרטון, שזה יהיה קצת יותר כבד. ואבא, השם ימקום דמו, אצלו בלי כוכבים, אלא נקי, מבריק.
הוא הבריא כל בוקר את המשקלות ואת הצלחות, והוא אהב שהמאזניים יעבדו ככה ברוח, שמר על המשקלות, שמר על המחירים, וכתוב, זכור אשר עשה לך עמלק, וכתוב אחרי הפרשה של מאזני צדק ואבני צדק יהיו לך. אז מי ששומר על מאזני צדק ואבני צדק, עמלק לא יכול לשלוט עליו. בשביל זה נשמרה החנות שלנו. ככה אני אמרתי. אבל זה היה לתקופה קצרה מאוד. סליחה, אתה זוכר איך קראו לגוי הזה? לא, אפילו אז לא ידעתי את השם שלו. רק אני זוכר כשנתנו אפשרות, מי שיש לו גוי, זאת אומרת ארי, קראו את זה ארי, הגזע הארי, מי שיש לו גוי שמוכן לקבל את החנות שלו, אז נותנים לו את האפשרות שהיהודי יישאר המנהל והגוי יהפך לבעל החנות. אז היה לאבא חנווני אחד גוי, קראו לו קורדיק ברובע הגרמני, ואבא ביקש אותו, אולי תקבל את זה, וזה היה מקל עלינו, אז יכולנו להישאר בפרסבורג. והוא לא רצה, הוא אמר, אני לא עושה עבירה כזאת, הגוי לא רצה את זה. אז מישהו אחר לא היה, אז היינו צריכים לחסל את החנות. מתי זה קורה? באיזה שנה? בשנת 40. ככה אני זוכר בערך. ואז יצאה הגזירה של לרוקן את פרסבורג מיהודיה, וסידרו כל אחד בסביבה. כן, אנחנו, התור שלנו היה בנובה מסטונדבאום, קראו את זה ואג נוישטטל בגרמנית, ושם הקהילה האוז'ה, הייתה עד האוז'ה, אוסטר נז'ידוב, זאת אומרת המרכז של היהודים, זה היה משרת, הקהילה נהפכה לכזאת שהיא הייתה תחת פיקוח של הממשל כבר, ואותנו שלחו למקום הזה. מה, היינו צריכים לחסל את הכל, למכור את הכל. לקחנו איתנו את המטלטלים שאפשר היה לקחת, ובעיירה הזאת קיבלנו דירה אצל ראש הקהל, אצל רב אברום ברנפלד. לאותו רב אברום ברנפלד הייתה חנות גדולה של שטיחים שם, והוא כן קיבל גוי שקיבל את הבעלות על החנות, והוא היה המנהל של החנות. מי עוד מיהודי פרסבורג עוזב אתכם לאותה עיירה? מי עוד מיהודי פרסבורג עוזב אתכם לאותה עיירה? איתנו, משפחות. איך קראו לו? אבל שלא הכנתי. זו משפחה מאוד ידידותית איתנו, כבר לא זוכר את השם שלו, ואנחנו, שתי המשפחות האלה הועברו באמת לנובה מסטונדבאום. היו עוד חופשיים שאנחנו לא היה לנו איתם קשר. לא היה לכם שום קשר לא. עם הרפורמים? לא. גם ביום יום, במשא ומתן? לא היה לנו קשר צנוע עם הקהילה האורתודוקסית, השתלבנו איתם. ומה קורה ליהודים אחרים של פרסבורג? אתם מתעניינים בינתיים? כשאתם נמצאים בעיירה הזאת שאליה הגעתם, אתם מנסים להתעניין מה קורה למשל למתפללי בית הכנסת, לחברים שלך מהישיבה? כן, היה לנו קצת קשר מכתבים. ומה הם מספרים? זאת אומרת, מה הם מספרים באותם מכתבים? מה הם מספרים? אלה שנשארו בפרסבורג, הלא נשארו שהגזירה הזאת בוטלה, זה היה בפורים אותו שנה, הגזירה בוטלה. זה כבר 40 או 41? זה היה 41, הגזירה בוטלה, ולדאבוננו זה היה בדיוק, הייתה הצגת, אז עוד לא ידענו את חומרת העניין, סידרו סעודת פורים יפה עם הצגה, ואני במקרה הייתי הרב של פורים,
ובאמצע הנאום שלי נכנס יהודי שבא מפרסבורג ואמר, כעת יצאה הגזירה להשמדה. זאת אומרת, לא להשמדה, אלא למשלוח לפולניה. ידעתם משהו על מה שמתרחש בפולין? לא ידענו. רק לא יודע אם אני יכול להיכנס עם סיפור אחר. אבא שלי, השם ימקום דמו, זה היה, כי פתאום הכריזו כל הצעירים מגיל 15 עד 50 צריכים לעבור בדיקה רפואית והולכים לעבודה. הולכים לעבודה לפולניה. טוב, אז הבדיקה הרפואית הייתה בשבת, אז אבא לקח אותי עוד ביום שישי, נודע לו מי הרופא, אז הוא שילם לו 200 קורונים, אני זוכר, זה הרבה כסף, שהוא יגיד שאני חולה. ואני באתי בשבת לבדיקה, והכריזו מי שיש לו משהו יעמוד בתור, אז אני עמדתי, והרופא כשהוא ראה אותי, הראה עם האצבע עליי, אמרתי לך אתמול שאתה בריא. אז יצאתי החוצה, התלבשתי, יצאתי החוצה אל אבא, אמרתי לו, אבא, למה לעשות את הבעיות? אלא מה אכפת לך אם אני אסע לעבודה? אז אומר לי, אבא, זה בשנת 41, אתה חושב שזה עבודה? האם בסלובקיה חוסרים מקומות עבודה, צריכים לשלוח לפולניה? זה לא עבודה, ככה הוא אמר לי את המילים האלה, זה השמדה. ככה הוא אמר לי אז. ואני מצווה עליך, אתה בורח. נו, זה היה שבת, ומוצאי שבת הוא לא נח, ומוצאי שבת לא הספקתי לא הספקתי להתנשק עם אבא, עם אמא, עם אף אחד. תברח. כי הוא הרגיש את המצב. נו, אני ברחתי, זה היה כבר לפני פסח, כן? אחרי פורים, לפני פסח. אני ברחתי, בפסח, יום ראשון של פסח, באו כבר לחפש אותי. למה שלא התייצבתי? סליחה, אני מפסיקה רגע. רציתי לשאול אותך פשוט שאלה. לא ניסית לשאול את אבא על סמך מה הוא חושב את מה שהוא חושב? מה היה זמן לשאול, והלך הכל כל כך מהר. הרגישו כבר את הלחץ של הסלובקים. הלוא הסלובקים שיתפו פעולה, ואצל הסלובקים הייתה הגרדה, הלינקובה הגרדה, רק לראות אותם עם המדים שלהם, מדים שחורים, והם היו גבוהים כאלה, ימח שמם חסונים, הסלובקים הם חסונים כאלה. לראות אותם, רק הפחד נפל. אבל הייתי צריך, במוצאי שבת ברחתי. גרמנים לא ראיתם בכלל? רק סלובקים? לא, רק סלובקים. הגרמנים נכנסו בשנת 44. אבא לא ניסה לפנות לאיזה מכרים, הזכרת קודם שהוא ניסה לפנות למכר שלא רצה לקבל את החנות. אבא לא ניסה לפנות לאיזה שהם אנשים, סוחרים, שהיה איתם בקשרים, שינסו לעזור לו, להחביא. אז עוד לא, עד כדי כך, אחר כך, כשהתחילו כבר לרכז ולתפוס יהודים ברחובות ובדירות, אבל אז היה כבר מאוחר. אני, למשל, אני לא יודע אם אני יכול להיכנס בתקופות אחרות. רק תזכיר את השנה בבקשה. מה? רק תזכיר את השנה. את השנה. שנדע באיזה תקופה אנחנו מדברים. זה היה כבר בסוף 42. כי אני הסתתרתי בהרים, חזרה לעיר. אנחנו נחזור לזה, נחזור לאדם. כן. ומצאתי, הלוא היה כבר איסור שחיטה, אז מצאתי את המשרד, חיפשתי לעשות בונקר באיזה מקום, לא חשבנו שזה ייקח כל כך הרבה זמן. מצאתי בונקר טוב, את המשרד של בית השחיטה.
בית השחיטה והיה בערך בגודל של החדר הזה, קצת יותר ארוך, יותר נמוך. התקרה הייתה מלוחות עץ על קורות עגולות, ואני פתחתי את הלוחות וחתכתי את הלוחות בדיוק מעל הקורות, ועשיתי ככה פתח שמלמטה לא רואים את זה כי הקורות הסתירו את החתך, ושם עלינו 12 גברים בגילי, סליחה, לא, אחד היה מעל הגיל עם אשתו, אחד היה עם אשתו. את הבונקר הזה אני עשיתי לבד, ואחותי שתחיה היא הייתה אז בהיריון, והיא בלונדינית, והלכה עם צלף קרס, והיא הייתה בבית, והיא לא יכלה לעלות, גיסי היה איתי, והיא הביא לנו אוכל. ושם כמובן, הלילה הראשון שישנו שם, היה מלא עכברושים מהבית השחיטה, והתגברנו עליהם עם רעל וכו'. ושם, אני לא יודע למה הגעתי לסיפור הזה, אבל לא חשוב. אני אזכיר לך למה, כי אני שאלתי אותך אם בשלב מסוים לא ניסיתם לפנות לאיזה עזרה של מכרים גויים. אז אנחנו היינו שם, חיינו, וחשבנו שהכל יהיה בסדר. פתאום הגרמנים נכנסו. גילו אותך? לא, הגרמנים נכנסו לעיירה, לנובה מסטונת ואום. למה נכנסו? כנראה שהסלובקים לא עבדו מספיק ואספו את היהודים. וזה כבר היה סוף 43, טוב שאני זוכר. זה כבר באמת מאוחר, אנחנו נחזור אחורה. אבל אחר כך נחזור אחורה. בכל אופן, נכנסו הגרמנים לעיירה, ולמזלנו את המשרד עשו באותו משרד בית השחיטה. אנחנו היינו למעלה, והם על הבוידם, על התקרה, והם היו למטה, משם ניהלו את כל התפיסות של יהודים, איסוף של יהודים, ובבית הכנסת הגדול ובחציר של בית הכנסת שם אספו את היהודים. ואני מחכה, שכבנו שם, אסור היה לזוז. ככה שכבנו אחרי הצהריים, יום שלם ולפני הצהריים. זאת אומרת, 2 לילות. הם למטה ואנחנו למעלה. אסור היה לזוז. אני בכל אופן, מה עם אחותי? אז אני זחלתי לאט לאט עד סוף הגג, עד סוף התקרה, והגעתי לגג, פתחתי 2 רעפים לאט לאט, וראיתי כל מה שנעשה בחצר, איך שהם התנהגו, וראיתי את ההתנהגות של הגרמנים ושל הסלובקים. מה ראית? שהגרמנים יכולים להתחבא עם האנטישמיות שלהם על יד הסלובקים. הם הרבה יותר מומחים באנטישמיות, הסלובקים. יהודי רצה ללכת לשירותים, ביקש מהגרמני, לך. והסלובקי, מה הוא רוצה? לשירותים, נתן לו בעיטה. וראיתי דרך הזה. בכל אופן, אני רוצה להפיק קצת. אחותי נלקחה למקום אחר, היה עוד בית כנסת. זה היה בית כנסת הסטטוס קוו, כמו רפורם, קרוב לרפורם, אבל זה היה קרוב יותר לאורתודוקסיה. אבל היה עוד בית כנסת אורתודוקסי, ושם אספו גם כן את היהודים, ואחותי נלקחה לשם, והיא הצליחה דרך אשנב של השירותים לצאת. אתה אומר שהיא הסתתרה כגויה, אז איך ידעו שהיא? לא הסתתרה. שהיה לה צלב, סליחה. טוב, אבל היא הייתה רשומה כמו יהודיה. ברחוב היא הסתובבה כמו גויה, אבל בבית היא הייתה רשומה יהודיה. אז באו לקחת אותה והכניסו אותה שם, והיא יצאה דרך האשנב של השירותים ושכבה למטה לארץ,
כי ככה היא הייתה בטוחה כשהגרמני או הסלובקי יבוא לראות דרך האשנב איפה שהיא ברחה, הוא לא יכול להסתכל למטה, ושם היא שכבה והלכה, אחר כך היא הרגישה שהיא צריכה למיילדת, והלכה אל מיילדת, והמיילדת הגויה החזיקה אותה עד שילדה, וטוב, אחר כך נפגשנו למעלה בהרים. המיילדת הגויה הסתירה אותה אצלה בבית? לא בבית, זה היה כמו בית חולים קטן. אבל היא הסתירה אותה? היא הסתירה אותה. והיא ידעה שהיא יהודייה? כן. איך קראו למיילדת הזאת? איך אני יכול לדעת? הכרתם את המיילדת הזאת קודם? לא. מה פתאום היא עשתה את זה? אחותי כנראה ידעה, היא צריכה ללכת למיילדת. כנראה שהיא הכינה את עצמה. היא סיכנה את עצמה המיילדת? מאוד. ואני רוצה פה להמשיך את הסיפור, אחרי שלקחו את כל היהודים לדאבוננו, והגרמנים הלכו, עזבו את המקום, אנחנו כולנו ירדנו, והתפזרנו. מכולם נשאר בורוך קורן, הוא גר בחיפה, שליזינגר שגר בכפר מירון, וגיסי ואני, וכל השאר נתפסו. ואני וגיסי, כמובן אני התלבשתי, אני הלכתי עם טלית, אצלנו הבחורים הלכו גם עם טלית, אני התלבשתי בטלית ובסדין, ובמעיל חורף על זה, כי הייתי בטוח שאני מקבל כדור בדרך, לכל הפחות שאני אהיה מלובש בטלית, וגיסי גם כן. וכשירדנו מהבונקר, אז רצינו לאכול משהו, אבל אני חשבתי שאני אוכל זכוכית, כי כל הזמן לא נגענו לא בשתייה, לא באוכל. אבל כשיצאנו לרחוב, הרחוב ריק, ראינו רק המשטרה הסלובקית והגרמנית הסתובבו, היה עוצר. ואני יוצא לרחוב, ואני רואה את הגרדיסט הזה, זה שלקח את ההורים שלנו. קראו לו סלצקי, את השם הזה אני זוכר טוב, עם ראש וחצי יותר גבוה ממני, הם היו כאלה חסונים. ואני רואה אותו, והוא חיפש אותי בבית, הוא זה שחיפש אותי. למה הוא חיפש אותך? איך הוא ידע שאתה תהיה? מה זאת אומרת? לא חיפשו אותי, אני ברחתי וחיפשו אותי, הלא. איך ידעו שיש להם עוד ילדים להורים? מה זאת אומרת? לא היינו רשומים, כל אחד היה רשום. והוא רואה אותי, והוא הכיר אותי. איך הוא הכיר אותך? הוא הכיר אותי עוד לפני שחיפשו. הגרדיסטים עוד בהתחלה לא היו כאלה חיות טרף כמו שהם היו אחר כך. מאיפה הם הכירו? גרו באותה. העיירה הזאת היא לא כל כך גדולה הייתה. בכל אופן, הוא ראה אותי, ראה שזה יהודי, אם הוא הכיר אותי בלילה או לא, ראה ששני יהודים. איך הוא ראה שזה יהודים? ראו עלינו. אנחנו היינו מלובשים כמו יהודים. והוא מסתכל, ואני לא ידעתי לרוץ, הוא היה בלי נשק, לרוץ, אם אני רץ אז השוטרים יורים עליי, ואם לחכות עד שהוא יתפוס אותי זה גם לא טוב. לא ידעתי מה לעשות, בכל אופן הלכתי ככה בפחד יחד עם גיסי, והוא עבר והלך. ואנחנו נעצרנו קצת. סליחה, אני אפסיק אותך רגע. אולי רק תגיד לי, למה לא ניסיתם למשל להסתתר, להחליף בגדים, להחליף זהות, לא לראות כיהודים? איפה להתחבא? לא, תזהו. לא היה כבר איפה להתחבא, הם ריקנו, באותה פעולה ריקנו את העיר מיהודיה. אבל למה למשל את הבגדים שלכם, לא ניסיתם להיראות כגוי? אז אני צריך, היו לי תעודות של גוי. זהו, חסר לנו, אנחנו קצת קפצנו. כן, רגע, אני רוצה פה קצת לחזור. בהתחלה,
אז בוא נחזור, אולי בשביל לשמור על הסדר. נחזור שוב, אני זוכרת איפה הפסקת. מאוד חשוב לנו לשמור על הסדר. בוא ננסה לחזור לאותו ערב, אותו מוצאי שבת, אני אחזיר אותך, שאבא אומר לך, תברח, ואתה לא מספיק להיפרד, אתה בורח. בוא תספר לנו מה קורה לך. אני אף עם רכבת נסעתי לעיר ניטרה בסלובקית, ושם ידענו שזה יותר מוגן. קראו את החצר של הישיבה הוותיקן. והיה שילמו עבור זה. מי? כנראה הרבי מנייטרה, הוא ניהל ישיבה גם, והמקום הזה היה מוגן. מה זה נקרא מוגן? ידענו כשהייתה צריכה להיות איזו פעולה, חיפוש או מה, ידענו לפני זה. ככה שיכולנו להסתתר על הגג. מי זה ידענו? מי זה היה מהמשפחה? כל הישיבה, כל הישיבה הייתה שם. כל הישיבה ברחה לנייטרה? לא, אלה שלמדו בנייטרה נשארו בנייטרה. כן, אבל מי ברח איתך מהעיירה? אף אחד, אני לבד. ומה קורה לאחים? האח שלי הוא היה מתחת לגיל 15. ואחותי אחר כך באה אחריי. היא בשנה יותר צעירה ממני. כן, והסתתרנו ונשארנו שם בנייטרה. למדת שם? למדתי. ואיך קראו לרב? הרב אונגר, זכרונו לברכה. כמה זמן היית שם בנייטרה? בנייטרה חודש וחצי. הכרת שם משפחות? הכרתי משפחות, אבל את השמות אני לא זוכר. בנייטרה היה הרבה יותר קל להסתתר. והחיים התנהלו שם בצורה סדירה, נורמלית? בצורה עם פחד, כל עם פחד, אבל החיים עוד התנהלו שם. זה קורה חודש וחצי. ומה קורה אחרי חודש וחצי? אחרי חודש וחצי חזרתי אלינו במסתנת ורון, והסתובבתי כבר. ואיך מצאת את אבא ואמא? את אבא ואמא כבר לא מצאתי אז. כבר לא מצאת? אחרי פסח לקחו אותם. לאן לקחו אותם? לקחו אותם קודם לז'ילינה, אותו הטרנספורט ז'ילינה זה מקום ריכוז בסלובקיה, ומשם, ובז'ילינה הכריז הגרמני, או הסלובקי, זה אני לא יודע כל כך בטוח, כי את זה סיפר לי חברי, שהיה עם הטרנספורט מרדכי רוזנפלד, שלמד איתי ביחד, שהוא נלקח עם אותו טרנספורט. ובז'ילינה הכריזו, כל יהודי שישאיר אצלו את הכסף ייהרג. כל אחד צריך להביא את הכסף על השולחן הזה, כל אחד כמובן בא, והכסף שלנו, אמא השם ימקום דמה, היא אפתה את הכסף בתוך חלה קטנה, 3,000 כתרים. ככה אני ידעתי שזה הרכוש ועל זה שמרו. אז אבא אמר לאחי שמעון, לך תשים את זה שם. פחדו להחזיק את זה. אז הוא שם את החלה על השולחן. אז הגרמני אומר, זה לא צריכים, כסף צריכים. אז הוא שבר את החלה וזרק את זה על השולחן. אז הגרמני נתן לו סטירה. אז שמעון, בלי לחשוב, נתן לו בחזרה סטירה. יותר הוא לא היה צריך, יצאו תקף גרמנים שם והתחילו להכות אותה עד שהוא התעלב, וזרקו אותו לתוך מרתף שם. לא ידעו הלאה, הטרנספורט נלקח למיידנק, ובמיידנק עשו מסדר, וכולם צריכים לעמוד, ולהורים אמרו שהם צריכים לעמוד הראשונים. ושם היה עמוד, הביאו את האח שלי וקשרו אותו שם, ושני גרמנים עמדו עם גזרי עצים והיכו אותו ככה לאט לאט, בכדי שחס ושלום לא ימות מהר. לעיני אבא ואמא? לעיני ההורים. וסיפר לי החבר שלי שהיה נוכח. זהו, אז אני אחרי
שירדתי רגע, ומה קרה לאח הזה? הוא באמת מת? הוא נפטר שם, הוא נהרג. ומה קורה להורים אז? ההורים אחר כך נכנסו למחנה, והיה כבר במחנה מיידנק. מאבא ומאחי, ואני יודע את התאריך שהוא נהרג, ומאבא גם כן. מאמא קיבלתי, רק אמרו לי שלפני חנוכה ראו אותה, אז אני עושה את היורצייט ערב חנוכה. בכל אופן, אחר כך כשהסלצקי הזה, הגוי, הלך, ואני נחתי קצת, אז אני שומע קולות. רק רגע, אנחנו שוב קופצים. אנחנו נחזור לאותו זמן שאתה ברחת מהבית, ואתה נמצא בנייטרה, ואתה חוזר בחזרה הביתה, כשאבא ואמא כבר לא נמצאים. כן, כן. מה אתה עושה בעיירה? ואז אני בניתי את הבונקר הזה. זה היה בעיירה הזאת. כן, בעיירה הזאת. בונקר הזה, ועכשיו אני מספר על כשזה חוסל, כשלדאבוננו לקחו את היהודים, ואחותי לא באה, והיינו צריכים לרדת ולהפקיר את עצמנו. כי היינו כבר רעיבים מאוד וצמאים אז אני עמדתי שם, אני שומע קולות. ניגש, וזה היה הבית המדרש שמאחורי הבית הכנסת, והחזן שקראו לו לנדרר, חזן לנדרר, חזן ידוע היה, הוא היה לו מפתח מהבית המדרש, והוא פתח את בית הכנסת ונכנסו לבית המדרש, ואחריו כמה יהודים, כך שהגרמנים לא הרגישו, ואני לא יודע כמה שניצלו שם בבית המדרש, ואני שומע קולות, אני דופק, ופתאום נהיה שקט. אמרתי, נמצא פה עדי, קראו לי עדי בשואה. אז פתחו מים. הם הסתתרו בבית המדרש הזה, הגרמנים לא ידעו מזה, ולנדרר ניגש אליו, אמרתי, סבלנות, הרוסים כבר יגיעו, הם כבר קרובים וכו'. ואז באמת היו הקרבות על פראגה, על עיר שלפני ורשה, באותה תקופה. ואמרתי להם, סבלנות, טוב. אני הלכתי, היה לי בתוכנית ללכת לבית הקברות, כי אני הייתי איש חבר הקדישה, אבל לא עבדתי, זה היה התנדבות, כן, ואז עם אחי הלכתי עד לבית הקברות, ואת הגוי הזה הכרתי, את החצרן של בית הקברות. הוא היה חופר, והגעתי אליו, ואיך אומרים, הוא נתן לי לשתות קפה, נתן לנו קפה, את הקפה הזה אני זוכר עד היום כמה טעמים שהיו, וטוב, הוא היה גוי טוב. איך קראו לו? אני לא זוכר. ידעתי אז את השם שלו. וישבנו אצלו ככה במטבח, וחשבנו להסתתר אצלו. כן, לא, חשבנו שזה ייגמר מהר. ופתאום, והגרמנים הציבו רמקולים בכל הרחובות. אפילו היה לשמוע רדיו, רק את הרמקולים שלהם, והכריזו בקולי קולות, מי שמחזיק יהודי, הורגים את כל המשפחה. אז הגוי אומר לי, נו, אתה שומע? אמרו את זה בכל השפות, הונגרית, גרמנית, סלובקית. אז אמרתי, טוב, אני לא אהיה אצלך, אני הלילה אהיה רק בחדר הטהרה של חבר הקדישה, שם אנחנו נלון, לא אצלך. ובאמת כן היה, בלילה לקחתי את הסמיכות שבהם כיסו את הסופים של הלוויה, אצלנו היו רק, הובילו את הנפטרים עם שני סוסים מכוסים ככה עם סמיכות אבות כאלה שחורות עם כל מיני פסוקים על זה, וזה לקחתי, על זה ישנו, עם זה התקפנו עד הבוקר. בבוקר הייתה
שם אז התחילה כבר, לא, הדבר שם, גדוד או חטיבה של גרמנים ברחוב, אנחנו ראינו את זה מהחלון. ואני זוכר, גיסי ממש קיבל היסטריה מזה, הוא ראה כל כך הרבה גרמנים, לראות אותם מקרוב. טוב, אחר כך כשהם עזבו, אנחנו גם כן עזבנו, משם עלינו להרים. עכשיו רציתי לשאול אותך, אם באותה תקופה בסלובקיה היה לכם איזשהו קשר או אינפורמציה על הפעילות של הרב וייסמנדל למשל? כן, אני הכרתי אותו אישית, את הרב וייסמנדל. הוא היה חתנו של הרבי מנייטרה. הרב מנייטרה וחתנו, והוא עבד בהצלה. הוא, רב פרידר, הרב פרידר הוא היה הרב הראשי של העיירה הזאת, של נובה מסונת באום. הוא היה רב, איך אומרים, סטטוס קוו קראו את זה, אבל הוא לא צריך להתבייש מהרבנים שלנו פה בארץ. הוא היה יהודי מאוד מאוד חם. למשל, הם הלכו בטליתות כמו צעיף, אז הוא היה מסוגל באמצע 18, הוא עשה את עצמו כאילו הוא מתפלל 18, הלך באמצע 18, הלך אל כל אחד ופתח את הטלית והחזיר לו את זה. הוא לקח את השמש של בית הקברות ויצא והלך ועקר את כל הפרחים מהקברים. הוא היה יהודי כזה חם. והוא, פרידר, וייסמנדל וגיזי פליישמן, הם שלושתם עבדו בהצלה, השתדלו. וייסמנדל השיג את התוכנית של מחנה אושוויץ, והוא שלח את זה לסוכנות פה בארץ, והסוכנות ענו, בדמם נבנה את הארץ. הוא סיפר לך את זה? אתה שמעת את זה ממנו? ממנו אישית? כן, בדמם נבנה את הארץ. כן, לדאבוננו זה אמת שאי אפשר להסתיר אותה. ואתה ניסית אולי להיכנס לקבוצות העבודה שהוא ארגן? הוא לא ביקש ממני. אני הייתי עוד צעיר, הייתי בן 17-18. לא התייעצת איתו איך לנסות להציל את עצמך? הוא אמר לי כששאלתי אותו, אתה תישאר ותלמד בנייטרה. זאת הייתה העצה שלו. טוב, אבל אני ראיתי להסתתר בנייטרה, ואני לא הייתי תושב נייטרה, ככה שהיה לי קשה, יותר קשה מה שלכולם. בכל אופן, אני פה רוצה להכניס קטע, כשאחרי המלחמה נפגשתי עם חתן לנדרר. עם אותו חתן לנדרר היו לו קרובים ברעננה, גבעון, הוא היה גיס של גבעון. גבעון קראו לו מקודם גרינברג, מפרסבורג, חברים שלי. הם אחר כך עזבו את רעננה, אבל פגשתי את לנדרר. לנדרר, תגיד לי מה קרה אחר כך. הוא אומר, שלחתי את הבן שלי הקטן לקנות סודה בקיוסק, וגרדיסט אחד ראה אותו, הלך אחריו, ראו ילד יהודי, הלך אחריו ומצא את כולנו. והעבירו את כולנו לטרזיינשטט. ומעטים נשארו מהם. נחזור שוב, כשאתה בעצם מוצא את עצמך שם בחדר הטהרה של בית הקברות, כן. ומגיע למסקנה שאתה צריך לעזוב, כן. בורח להרים. מה קורה לך? עם רכבת, נסענו להרים עם רכבת. היית נראה כמו יהודי? כן. לא פחד? אי אפשר הסלובקים על הפנים שלנו, הגרמנים לא כל כך. הסלובקים ראו על מישהו יהודי. גם אם לא הייתה לו חזות יהודית? למשל, אני תכננתי, קיבלתי תעודות, זאת אומרת, סידרו את זה, יהודים היו כאלה שסידרו תעודות, היה לי תעודה של גוי.
והיינו בקשר עם הרבי מנייטרה. הרבי מנייטרה אמר, אם שואלים אתה יהודי, אתה צריך להגיד כן. למה? ככה הדין. בזמן שמד שואלים אם אתה יהודי, תגיד שאתה יהודי, אסור להסיר את זה. לקחתי, לא רק אני, לקחתי את התעודות, נכנסתי לבית הכנסת, שמתי את התעודות שלי בתוך ארון קודש. בזה חשבתי לי שזה סגולה. והמשכתי להיות אהרון זינגר עד שכמובן הסתתרתי כל הזמן, וקשר היה לי עם היהודים, קשר קלוש. רגע, נחזור. אתה נוסע ברכבת להרים. כן. ומה קורה שם? מה קורה בהרים? את מי אתה פוגש? בהרים אני לא נסעתי סתם, אולי אני קפצתי יותר מדי רחוק כבר, כדי כבר לקראת, את שואלת את מי אני פוגש שם. שם הייתה משפחת שלזינגר, זה הגיס של הגיס שלי. הוא הכין לעצמו בונקר בהרים למעלה, וזאת הייתה תחנת קמח שעבדה עם גלגל, עם מעיין, ושם הם הסתתרו. לשם הייתה התוכנית שלנו להגיע, כדי הגיס שלו, ובינתיים אחותי כבר הייתה גם כן שם, והחלטנו לנסות להגיע לשם. והאחות, זה היה אחרי שהיא ילדה? היא הייתה עם התינוק? אחרי שהיא ילדה עבר החורף, והיא נפלה עם התינוק, התינוק נשך את הלשון שלו, קיבל אינפקציה ונפטר, ואחר כך אחרי המלחמה כמובן הגיס שלי ידע איפה זה, והעברנו אותו לבית הקברות בנובה מסתנדוון. מה רציתי רק להגיד, איפה אני אוחז? אמרת שנזכרת במשהו שרצית להקדים לפני הנסיעה להרים. טוב, אולי אני אזכר אחר כך. אולי אני אשאל אותך עוד שאלה קטנה, לפני שאנחנו מגיעים שם להרים, מה קורה ליהודים האלה שהיו איתך בבית המדרש? מה קורה להם? אמרת שהייתה... לא היה לי קשר, הם היו צריכים לברוח. זאת הייתה כבר תקופה שוותיקן הפסיק להיות ותיקן, והרבי עם כולם ברחו להרים בסביבה שלנו. אתה מדבר על היהודים מנייטרה או על יהודים מנייטרה. לא, אני חוזרת ליהודים שהיו איתך בעיירה, עכשיו בבית המדרש שדפקתם וביקשתם להיכנס. אמרתי לך, תפסו אותם, הלא לנדרר זה היה חזן, כן. ופגשתי אותו ברעננה אחרי המלחמה, שאלתי אותו... אז זה משם, בבית המדרש. זה לא המנייטרה כנראה. לא מנייטרה, זה היה בנובה מסתנדוון. ומסכנים, מעטים נשארו מהם. ומנייטרה כולם גם ברחו, אבל לא היה לי קשר איתם יותר. עם אף אחד לא? עם אף אחד. אז הקשר היחידי שלך עם הגיס? עם הגיס שלי, כן. ועם בורוקורן, עם שלזינגר. ואתם מגיעים להרים ברכבת, לא ניסו לעצור אתכם, לבדוק את התעודות? לא בדקו אותנו. ועם כפרים, אז שמה הם לא היו כל כך דייקנים באותו הסביבה. אתה יכול להמשיך בבקשה? לספר לנו? כן, באיזה קטע להמשיך.